אני לא מוצא אפילו את המקום לפרוק, הכל פשוט דפוק אצלי בתוך הראש. פתחתי את הדף, לקחתי עיפרון, מזגתי עוד קצת וויסקי אל הכוס, החזרתי לאחרון. כל מה שנשאר לנו זה לעבוד, ויום אחד מבטיח שנהיה בטופ. יצאתי לאוויר הפתוח כדי לנקות מתוך הראש שלי את כל המחשבות. פתח את המחשבון, כמה ייכנס לי כבר החודש. יצאתי לפנות בוקר, כשחזרתי היה חושך. יותר מדי זמן שמתי את המחשבות על מיוט, מדליק סיגריה וצופה בעשן מתפזר באופק. זה או שאני עובד או שאני עובד במוזיקה, איפה שלא טוב מתמודדים, אין בית לזוז מכאן. אין מי שיסביר למה שמתי בקיר אקוסטיקה, אם כשאני סוף סוף רואה בית אני שבוז בכלל. עדיין זה אותו חלום, קווה שיהיה טוב, גם אם אני לא יכול לכתוב ממשיך לתת הכל, כי הסאונד הוא תרופה לצלקות שעל הלב. אם לא טקסטים לא הייתי חושב שזה יעבור. מלחמות בתוך הגוף כשאח שלי נלחם בחוץ, ויש המון סיבות להירגע, אז למה שוב לחותי? לא ראיתי את אחים שלי מהעיר כבר איזה כמה שבועות, וזה קשה לי, זה לא שממציא תירוץ, הכל דפוק מלא כאב שאני לא יודע להקל. בינתיים אני מתפלל, שוב הכל נופל ואני לא עומד, עדיין רק עליי ועל אחים שלי מאמר. עדיין תרונות אין, כל מה שיש אני עובד, עדיין מחטא את הפציעות בלי הלובר. בגדול זה רק הסאונד שעוזר, אז רק עושה ראפ מיקס ומאסטר, זה הפלסטר שתופר לי את הקרע. אני לא מוצא אפילו את המקום לפרוק, הכל פשוט דפוק אצלי בתוך הראש. פתחתי את הדף, לקחתי עיפרון, מזגתי עוד קצת וויסקי אל הכוס, החזרתי לאחרון. כל מה שנשאר לנו זה לעבוד, ויום אחד מבטיח שנהיה בטופ. יצאתי לאוויר הפתוח כדי לנקות מתוך הראש שלי את כל המחשבות.